אפילו אצליח לחלום, כתבה ריקי זקן. אצליח להירדם, אצליח לישון, אפילו אחלום. אצליח לחלום חלום טוב, ובחלומי אפילו אגלגל שיר על הלשון. אצליח להירדם טוב, ובעיניים סגורות אדמיין לי הכל. עד שאפילו לא אזכור, אפילו אצליח לחלום. על גשר דק של מחשבות טובות אני צועד. בצעדים זהירים, תכף אגיע לקרקס, כשיהפוך הגשר לחבל דק. ואני אצנח, אפילו אצליח לחלום. אחזיק בחישוק ויקפצו לתוכו אריות. אספור אותם עד שיעלמו מפה. ואצליח להירדם טוב, אצליח לישון.